שלום לכם, אני ז'אן ז'ין. כשאנחנו מדברים על המושיע, כל המאמינים מסכימים שאין שום ספק שבאחרית הימים הוא יבוא לעולם כדי להושיע את האנושות. נביאים רבים חזרו ואמרו שהמושיע יגיע באחרית הימים. אז מי הוא בדיוק המושיע? זרמי דת שונים הציעו פרשנויות שונות, ודתות שונות אומרות עליו דברים שונים. אז בסופו של דבר, מי הוא המושיע האמיתי? המושיע האמיתי הוא אדוננו שברא את השמיים ואת הארץ ואת כל הדברים, והוא האל האמיתי היחיד, הבורא. רק אדוננו שברא הכל, הוא האל האמיתי היחיד, ורק האל האמיתי בבשר, הוא בעצם המושיע שיכול להושיע את האנושות. אם הוא לא האל האמיתי שברא את כל הדברים, אז בן אדם זה אינו הבורא, ולא הוא יושיע את האנושות. זו נקודה שצריך להיות ברורים לגביה. זכרו, יש רק אלוהים אמיתי אחד, ורק האל בהתגלמותו כבשר ודם הוא המושיע. רק אלוהים האמיתי בבשר יכול לבטא את האמת ולהושיע את האנושות לחלוטין, ולקחת אותנו ליעד יפהפה. יש אלוהי שקר רבים, אז אין צורך לפרט את כולם. אבל יש אך ורק מושיע אמיתי אחד. אם כן, מי הוא באמת המושיע הזה? לפני 2000 שנה, ישוע אדוננו בא ואמר, חזרו בתשובה, כי קרבה מלכות שמיים. ואז הוא נצלב כדי לגאול את חטאי האדם. הוא סיים את עבודת הגאולה והחל את עידן החסד, בו אפשר לאנשים לבוא לפני אלוהים, להתפלל, לתקשר עם אלוהים, וללכת אחרי אלוהים עד היום. זו הייתה עבודת הגאולה של ישוע אדוננו. ישוע אדוננו היה המושיע שבא בין בני האדם ועבד. על בסיס מה שראינו עד עכשיו, מי הוא המושיע? אלוהים בבשר שמגיע באופן אישי כדי להושיע את האנושות. ישוע אדוננו עשה את עבודת הגאולה וסלח על חטאיהם של אנשים. אבל אנשים עדיין חוטאים, ולא מסוגלים להגיע לחרטה אמיתית. ישועתו של האל היא לגרום לאנשים להכות על חטא, לא רק לסלוח על חטאינו ולהסתפק בזה. זו הסיבה שישוע אדוננו הבטיח שיחזור באחרית הימים, כדי להושיע את האנושות לחלוטין. כעת, המושיע חזר, והוא מתהלך בינינו. הוא ביטא אמיתות רבות, כדי לטהר את האדם ולהושיע אותו מחטא, כדי שנוכל לפנות אל האל בכל מאודנו ושהוא יזכה בנו, ואז ניכנס אל היעד היפהפה שהוא הכין עבורנו, מלכותו. יש היום אנשים בכל רחבי העולם ששמעו את קולו של האל, ונישאו מעלה בפני כס מלכותו. הם נשפטים ומטוהרים בידי האל, ויש להם עדות מקסימה. הם בעצם המתגברים שהושלמו בידי האל. למרבה הצער, יש עדיין אנשים רבים שלא שמעו את קולו של האל, שלא ראו את הופעת האל ואת עבודתו. זו הסיבה שאנחנו נושאים עדות כאן ועכשיו בפני כולכם, לאופן בו המושיע את האנושות. כשאנו מדברים על ישועה, לחלק מהאנשים יש מין רעיון מעורפל, שאלוהים ירד פתאום מהשחקים, ולאחר מכן הוא ייקח מאמינים ישר אל השמיים, וכך גם ימלט אותם מהאסונות. זו תפיסה ופנטזיה אנושית, אבל היא לא מציאותית. ישנה בעיה חשובה נוספת. אנשים הושחתו עמוקות בידי השטן, והם בעלי אופי שטני. כולם חיים בחטא, מלאי זוהמה ושחיתות. אנו יכולים להילקח ישירות? אנו ראויים למלכות השמיים? אם כולם מחכים למושיע שירד ונצמדים לתפיסה הזו, אין ספק שזה ייגמר בלא כלום. הם יפלו לתוך האסונות בעודם מתייפחים וחורקים שיניים. אז כיצד המושיע את האנושות כשהוא מגיע? ראשית, הוא בעצם מושיע אותנו מחטא. ישוע אדוננו עשה רק את עבודת הגאולה, כך שחטאינו יסלחו. אבל למרות הסליחה הזו, אנחנו עדיין לא מצליחים להפסיק לחטוא. לא נחלצנו מכבלי החטא. זאת עובדה שאי אפשר להכחיש.
אלוהים הוא קדוש וצודק. הוא מופיע במקום קדוש ומסתיר עצמו מארץ של זוהמה. אנשים בלתי קדושים לא חוזים באדוננו. אז איך אנחנו החיים בחטא נהיה ראויים להיכנס למלכותו של האל? לכן אלוהים מתגלם כבשר ודם פעם נוספת באחרית הימים ומבטא אמיתות ועושה את עבודת השיפוט והאיסורים כדי לטהר לחלוטין את האנשים וכדי להושיע אותנו מכל חטא ומהשטן. כך בדיוק אומר האל הכל יכול. אף על פי שישוע עשה עבודה רבה בקרב בני האדם, הוא רק השלים את גאולת האנושות כולה והיה לקורבן החטאת של האדם. הוא לא ריפא את טבעו המושחת של האדם. על מנת להושיע את האדם מהשפעתו של השטן באופן מלא, לא רק שישוע צריך היה לקחת על עצמו את חטאי האדם כקורבן חטאת, אלא שאלוהים צריך היה לעשות עבודה רבה יותר כדי להשלים את ריפוי האדם מטבעו שהושחת על ידי השטן. על כן, לאחר שאלוהים מחל לאדם על חטאיו, אלוהים חזר לבשר ודם כדי להוביל את האדם לעידן חדש, והתחיל את עבודת הייסור והמשפט. והעבודה הזו הביאה את האדם למישור נעלה יותר. כל מי שנשמע לריבונותו של אלוהים יהנה מאמת נעלה יותר ויקבל ברכות רבות יותר. בני האדם האלה יחיו באור, באמת ובתמים, ויזכו באמת, בדרך ובחיים. המושיע כבר הגיע והוא איתנו. ישוע אדוננו ללא כל ספק חזר בבשר, כאל הכל יכול בהתגלמותו. האל הכל יכול ביטא את כל האמיתות וטיהר והושיע את האנושות, ועשותו את עבודת השיפוט החל מבית האל. אף אחד אחר חוץ מאלוהים בבשר לא יכול לבטא את האמת ולהושיע את האנושות, ולא משנה כמה הוא נהדר או מפורסם. רק האל בהתגלמותו כבשר ודם שמגיע לעולם הוא המשיח ומושיענו. מה הפירוש של משיח? הפירוש הוא מושיע. אם כך, כיצד עושה האל הכל יכול, המשיח של אחרית הימים, את עבודת השיפוט לטיהור והושעת האנושות? האל הכל יכול אומר לנו. המשיח של אחרית הימים משתמש באמיתות שונות כדי ללמד את האדם, לחשוף את מהות האדם ולנתח את דבריו ומעשיו של האדם. הדברים האלה מורכבים מאמיתות שונות, כגון חובת האדם, האופן שבו האדם צריך להישמע לאלוהים, האופן שבו האדם צריך להיות נאמן לאלוהים, האופן שבו האדם צריך להביא לידי ביטוי את האנושיות הרגילה, וכן את חוכמתו וטבעו של אלוהים, וכן הלאה. כל הדברים האלה מתמקדים במהות האדם ובטבעו המושחת. בפרט, הדברים שחושפים כיצד האדם דוחה בבוז את אלוהים, נאמרים ביחס לכך שהאדם הוא התגלמות השטן וכוח אויב נגד אלוהים. כשאלוהים עושה את עבודת המשפט, הוא לא רק מבהיר את אופיו של האדם בדברים מעטים בלבד, אלא מבצע התגלות, טיפול וגיזום בטווח הארוך. כל השיטות השונות האלו של ההתגלות, הטיפול והגיזום, לא ניתן להחליף במילים רגילות, אלא רק באמת, שהיא לא ברשותו של האדם כלל. רק שיטות כאלה נחשבות למשפט. רק באמצעות משפט כזה אפשר לשכך את האדם ולשכנע אותו לגמרי אודות אלוהים, ויותר מכך, להכיר את אלוהים באמת. עבודת המשפט גורמת לאדם להבין את פניו האמיתיות של אלוהים ואת האמת על מרדנותו שלו. עבודת המשפט מאפשרת לאדם לרכוש הבנה רבה על רצונו של אלוהים, על מטרת עבודתו של אלוהים, ועל המסתורין שהאדם לא יכול להבין. היא גם מאפשרת לאדם לזהות ולדעת את מהותו המושחתת ואת שורשי שחיתותו, וכן לגלות את כיעורו של האדם. ההשפעות האלה נגרמות כולן על ידי עבודת המשפט, מפני שמהותה של העבודה הזו היא למעשה עבודת פתיחת האמת, הדרך והחיים של אלוהים לכל מי שמאמין בו. העבודה הזו היא עבודת המשפט שעושה אלוהים. באחרית הימים, אלוהים מושיע את האנושות באמצעות ביטוי האמת לחשיפת אופיינו החוטא, כדי שאנחנו נוכל לראות את שורש החטא שלנו ואת האמת על ההשחתה שלנו בידי השטן.
מרגע שבן אדם מזהה את זה, הוא יכול לפתח חרטה אמיתית, ולתאב ולשנוא את עצמו. אז הוא יכול להתחיל להכות על חטא באמת ובתמים, ולהשתוקק להצליח להבין ולהשיג את האמת כולה. כשהוא נהיה מסוגל לנהוג לפי האמת, הוא לומד כיצד להתמסר לאלוהים. הוא מבין את האמת, וחי בהתאם לדברי האל והאמת, כך שטבע החיים שלו מתחיל להשתנות. באמצעות חוויה בלתי פוסקת של השיפוט של דברי האל, הוא בסופו של דבר מטוהר מטבעו המושחת. זהו מישהו שנושע לחלוטין, ואז הוא יכול להיכנס אל היעד היפהפה שהאל הכין לאדם. זו הסיבה שעלינו לקבל את השיפוט והאיסורים של דברי האל הכל יכול. עלינו להכות על חטא, להשתנות באמת, ולהפוך לאנשים שמתמסרים לאל ועובדים אותו. רק זאת ישועה אמיתית, ורק כך נהיה ראויים למלכותו. עכשיו יש דבר אחר שברור לנו לחלוטין. רק אלוהים, רק הבורא יכול להצליח להושיע את האנושות כולה ולהביא אותנו אל אותו יעד יפהפה. האל הזה, שהוא הבורא, מדבר ועובד להנחיית ולהושעת האנושות במשך כל הזמן הזה, מאז ועד היום. כל כתבי הקודש מהווים עדות להופעת ועבודת האל. הם מוכיחים ששמיים וארץ, שכל הדברים נבראו בידי אלוהים, ונושאים עדות להופעתו של הבורא ולעבודתו. רק האלוהים האמיתי האחד הזה, בהתגלמותו כבשר ודם, המתהלך בינינו, הוא המושיע. רק הוא יושיע את האנושות. המושיע הזה מוכרח להיות אלוהים בבשר, וחייב לבטא את האמת. זהו המושיע האמיתי היחיד. כל מושיע לכאורה שאינו מסוגל לבטא את האמת, הוא רוח רעה שמרמה אנשים. יש אלוהי שקר רבים, כמו ידוענים שזוכים להערצה מופרזת, ואז מוסמכים לאלים בידי קיסרים לאחר מותם. האם זה באמת מחזיק מים? האנשים הללו הם בסך הכל בני אדם מושחתים, שהולכים לגהנום אחרי מותם, אז את מי הם יכולים להושיע? הם אפילו לא מסוגלים להושיע את עצמם, ואלוהים מעניש אותם על חטאיהם. האם הם יכולים להושיע את האנושות? כל אותם קיסרים מתו לפני זמן רב, וכולם בגהנום כעת. אלוהי השקר שהסמיכו לא יושיעו את האנושות. אל תאמינו באלוהי שקר, בשום פנים ואופן. זה מעשה של טיפשות, מעשה של בורות, שלבטח יוביל אתכם לחורבן. זכרו שהמושיע מוכרח להיות האל בהתגלמותו כבשר ודם, ושהוא חייב לבטא את האמת. זה יכול להגיע רק מאלוהים. כל מושיע לכאורה שלא מסוגל לבטא את האמת, הוא כוזב ומרמה אנשים. כל מי שאינו אלוהים בבשר, אבל טוען שהוא אלוהים, הוא משיח שקר ורוח רעה. האנשים הללו אינם מושיעים ולא מסוגלים להושיע את האנושות. השטן וכל הרוחות הרעות מעמידים פנים שהם אלוהים, אבל הם לא מעיזים לטעון שהם הבורא של כל הדברים, והם במיוחד לא מעיזים לטעון שהם בראו את האדם. הם גם לא מעיזים לטעון שהם מסוגלים לנהל את גורלו של האדם. הם רק מראים כמה אותות וניסים פה ושם, כדי להוליך אנשים שולל ולזכות בנאמנות שלהם. אלוהי השקר והרוחות הרעות האלה הם כולם שדים סתנים שמטעים ומשחיתים אנשים. הם האויבים של הבורא, האל האמיתי היחיד, והם מנסים לחטוף ממנו בכוח את האנושות. זו הסיבה שהשדים והרוחות הרעות האלה הם כולם אויבים מרים של האל, ושהוא מתעב ומקלל אותם. כל מי שירא ועובד את השדים והרוחות הרעות האלה, יקולל ויושמד בידי אלוהים. האל הכל יכול אומר, כל עוד העולם הישן ממשיך להתקיים, אשלח את זעמי על אומותיו, ואכריז בגלוי על הצווים המנהליים שלי בכל רחבי תבל, ועמית ייסורים על כל מי שיפר אותם. כשאני מפנה את פניי אל התבל כדי לשאת דברים, האנושות כולה שומעת את קולי, וכתוצאה מכך היא רואה את כל העבודות שביצעתי בכל רחבי תבל. אטיל ייסורים ואפיל ארצה כל מי שפועל בניגוד לרצוני, כלומר כל מי שמתנגד לי במעשי אדם. אקח את הכוכבים הרבים שבשמיים ואחדש אותם, והודות לי השמש והירח יתחדשו, הרקיע כבר לא יהיה כפי שהיה.
שפע הדברים על הארץ יתחדשו. הכל יושלם באמצעות דבריי. האומות הרבות שבתבל יחולקו מחדש, והאומה שלי תתפוס את מקומן, כך שהאומות על פני האדמה ייעלמו לנצח, ויהפכו לאומה שתעבוד אותי. כל אומות העולם יושמדו ויפסיקו להתקיים. מבין כל בני האנוש שבתבל, כל בני האדם השייכים לשטן יחוסלו. האש הבוערת תשטח את כל מי שעובד את השטן, כלומר שכולם, חוץ ממי שמצוי כעת בזרם, יהפכו לאפר. כשאמית ייסורים על העמים הרבים, בני האדם בעולם הדתי ישובו למלכותי במידה כזו או אחרת, לאחר שעבודותיי כבשו אותם, מפני שהם יראו את ביאת אלוהים הקדוש הרוכב על ענן לבן. כל בני האנוש יופרדו איש איש לפי סוגו, ואני אמית עליהם ייסורים בהתאם למעשיהם. כל מי שקם עלי יושמד. באשר לבני האדם שמעשיהם על פני האדמה לא היו קשורים אליי, בזכות האופן שבו הם ניקו את עצמם מאשמה, הם ימשיכו להתקיים על פני האדמה תחת פיקוחם של בניי ועמי. אתגלה לשפע העמים ולשפע האומות, אשמיע את קולי על פני האדמה, ואכריז על השלמת עבודתי הגדולה, שהאנושות כולה תוכל לראות במו עיניה. יש כל כך הרבה דברים שאפשר לומר על ישועת האל, אז בואו נעצור כאן להיום. אני מצפה לשוחח איתכם עוד בפרקים הבאים שלנו. להתראות עד לפעם הבאה.